חג שבועות שמח לכולם. איזה שבועות זה? יום ירושלים. אני בלבלתי. Thank you.
אהבת? דווקא המחירים שם לא יקרים.
Thank you.
שלום מאיר, מה שלומך מאיר? יום ירושלים שמח. חזרת מהעבודה? כל מיני דברים, מתקנים היום כל מיני דברים, כרגע אני מלחים USB לעכבר, כל יום מתקנים משהו חדש, אומרת אני אקבל מחשבים ניידים, אז יהיה קצת יותר מעניין, מאשר רק ציוד מחשבים. רואה שאין פה ברגים, יש פה אחד כאן. איי. טוב.
יופי. GDDV. G זה ground, D זה נתונים, D ו-V, זה הוולט. מאיפה המעמד של ההלחמה? איזה מעמד ההלחמה? זה הלבן? זה? אם לא טועה, קניתי את זה באיביי. שאלה אם זה שווה את זה או לא. לדעתי, לא משהו, האמת היא. פחות התלהבתי מהמוצר. אם זה, אם אתה טכנאי סלולר, זה יכול להתאים. אם אתה משתמש בבורדים של לפטופים ודברים יותר קצת heavy, פדים, פחות. פחות. כי זה אין לזה הרבה כוח. Okay.
אני אבדוק רק משהו נוסף, שאני מקבל החלטה מה לעשות. בוא נראה. הבן שלי מפריע פה. אני צריך תנין. בוא נחפש את התנין. בוא נראה. אני לא יכול לגעת בחוט, אני מפריע. לא יודע אם זה בכלל ייתן לי מענה. בואי ננסה. הוא אז לא, זה חזק מדי. מקווה שזה לא יאכל את החוט. לחמש. נבדוק את החוט האדום רגע. איי, לא חשוף לי. לא, זה לא טוב, הכבל הזה לא טוב. אוטו, גלידה הגיע. מישהו רוצה גלידה? עוקבים? הכבל הזה לא טוב. בוא נחפש משהו אחר. בוא נסגור אותו רגע.
כבל שלו. מה מאיר? אתה יכול ללמד בדיקה מולטימטר? כן, אני יכול ללמד. יכול לראות תוך כדי. בגדול, במולטימטר יש לך כל מיני אפשרויות. אתה יכול לבדוק רציפות, התנגדות. יש גם את מצב דיודה שם מפורסם. שבודקים אותו כמובן מחוץ ללוח, מותר. תכף נראה לכם כמה דברים. יש לך פה כל מיני מצבים. יש פה הרבה מולטימטרים. אני בעזרת השם, יכול להיות שאני אעשה יום שישי איזשהו פירוק והרכבה של המולטימטר. אפשר לראות במפנים איך זה נראה. הרבה פעמים החוגה הזאת נדפקת. כי תמיד מסובבים, כן? מסובבים ככה כל הזמן, ופשוט יש שם שתי עיגולים. שהם פשוט לפעמים נופלים, או שיש שבר בפלסטיקה. בגדול יש לנו כאן וולטים, כן? כאן אפשר, כמובן שכאן אפשר לראות את הוולט, יש לנו את ה-DC ואת ה-AC, אוקיי? פה יש לנו מצב של רציפות, אם למשל, כמו שנגעתי כאן, בכבילה, בפדים, המטרה הייתה לבדוק אם יש מגע בין החוט האדום או שאר החוטים לכיוון ה-USB שאני לא רואה אותו כרגע פה, אבל הנה כי הוא לא נמצא לי, אוקיי? אבל בגדול רוצה לדעת שיש רציפות בחוט, שלא משהו קרוע שם, שאני לא אעשה עבודה כפולה, אוקיי? בין מכאן לכאן. אז אני בודק את זה על ידי הרציפות. אני עובר, סלקט, יש לי כל מיני מצבים, יש לי מצב דיודה כאן, אוקיי, 0.5, לא יודע בסדר, צריך לבדוק אותה גם הפוך, קצת ככה על קצה המזלג, זה בדיקת קבלים, וזה התנגדות. אוקיי, זה בגדול, אני אראה בהמשך, לא היום, אבל זה מאוד חשוב. אם אתה רוצה לדעת איך זה עובד, אז טוב לדעת את זה, זה נותן הרבה אינדיקציה לגבי המשך הפעולה, מה צריך לעשות. ממש כמו מנתח שצריך לעשות איזושהי פעולה, וזה נותן איזשהו כלי מדידה שיכול לעזור באבחון של התקלה. כמובן כל הכלים האלו כלי עזר, כן? נחבש את ה-SMD פה. טוב, אני עכשיו אחבר את הכל, כי אני לא מוצא כבל USB, והכבל הקודם הוא לא טוב, לא טוב, לא מתאים לי. אחבר? תכף נסיים עם זה. ניקח אחבר אחר. אגב, הרבה פעמים, ככה בשביל הידע, הרבה פעמים הכפתור הימני, לחצן הימני והשמאלי, הם נדפקים. אז מה שעושים זה פשוט, אפשר להחליף, זה נקראים סוויצ'ים, אפשר להחליף אותם פשוט, אוקיי? פשוט מלחימים כאן, מוצאים את ההלחמה, כן? ומוצאים את הסוויץ'. יכול להיות שיש לי פה אחד כרגע, פה אפילו, זמין להראות, להסתכל איפה שמתי אותם, אבל בגדול אפשר להחליף אותם. בדרך כלל העכברים האלה נורא נורא זולים, יש עוד דברים בהמשך, בעזרת השם אני אראה גם איך אני מוציא מסכים של טאבלטים ועוד כמה דברים שקשורים לעוד הרבה דברים. איך לבדוק שיש בכלל בטאבלט וולט? איך יודעים מאיפה התקלה? איך לזהות את זה? כמובן שצריך לדעת גם קצת להכיר קצת סכמות, זה לא... וגם צריך לדעת. בואו נשים על זה גומיה. אין לי בלגן.
בוא נעשה מזה עוד גומיה ונכתוב שהמוצר המחבר הזה צריך צריך פתק. אני אקח מכאן פתק, נדרש כבל USB לעכבר. אמרנו שזה D מינוס ירוק, D פלוס כחול, G זה ground, בדרך כלל הוא שחור, הפעם זה לבן, קצת השתגעו שם, V זה ירוק, לא, ורוד, נראה לי. לפעמים מחליפים את הצבעים שם, זה גם בסדר. נכתוב את התאריך של היום, my number, 29 לחמישי. 22. אני אקח עוד עכבר, מה השעה עכשיו? איך הזמן טס. בארבע התחלת את השידור, הזמן פשוט טס. נשאר לי אולי עוד איזה כמה זמן לעוד עכבר. עכבר ראש, נפתח אותו, נראה מה הולך שם. על הדרך גם נלמד קצת על המולטימטר. מה נראה? מה, יש פה ברגים? קשה לי להאמין. קשה לי להאמין שישימו ברגים כאן. לא, אין ברגים. יש איזה פלסטיקה. אופה.
בואו נבדוק קצת רציפות, ונלמד קצת גם על המולטימטר, ככה, בקטנה, כמו שאומרים. יש כל מיני מולטימטרים שקונים, החל בסכומים מאוד זולים, את המולטימטר הזה הצהוב, אני גם כנראה אעשה לו איזושהי אדפטציה, תכף אני אציא אותו, אני אראה אותו. טוב, קצת בעייתי להוציא אותו, אם אני מוציא משהו אחד, כל הספרייה כאן נופלת. בגדול, יש מולטימטרים זולים, עולים 40-50 שקלים, אי באלי אקספרס, יש פחות או יותר, יש מקצועים יותר. מולטימטר הזה אני אוהב אותו כי יש לו הרבה פונקציות, אוקיי? המון. דברים ממש מגניבים יש פה. כרגע אני בודק רציפות, אוקיי? נבדוק באופן כללי שיש רציפות, ש... סתם בו... נבדוק שהכל בסדר. נדע והכל בסדר. נשמיש. קצת פוליטורה. ונעבור למוצר הבא. בצ'יק וצ'ק. טוב, אני נמצא כאן לרציפות, אני שם את זה כאן, פה, החוגה פה, בדרך כלל רוב המולטימטרים יש את הדבר הזה, זה בדרך כלל נראה ככה, עם מניפה כזאת ודיודה, זה ככה, משולש. אני לוחץ כדי לבחור סטטוס, מצב, אני בוחץ על הסלקט, ואז שאני רואה את המניפה, עברתי אותה, מניפה, אז אני יודע שאני במצב של רציפות, אוקיי? רציפות זה שאני אומר שיש רציפות בין אחד לשני, אוקיי? אז אני מאוד מאתגר להתעסק עם פרובים ב-USB, כי זה גם ככה שטח קטן להיכנס אליו. אז אני פשוט, אבל פה אפשר לשים לב שיש מגעים, אוקיי? יש את המתכת, שזה גם שחור, אבל זה, תכף נראה את זה, זה מתכת. ויש את ה... שזה G, אוקיי, GND, זה ground, יש שחור, אדום, אדום זה בדרך כלל וולט, יש לבן, סליחה, D מינוס ו-D פלוס, זה הדאטה, ויש את ה-GND, שזה השחור, קבל שחור. אז אני מחבר את זה סתם לאחד ה... אחד המתכות כאן, אם אפשר לראות, אחד המגעים אותו נכון, קצת קשה לראות את זה במצלמה פה, ואני מתחיל לגעת ב... יהיה קשה לראות את זה, אני אעשה ככה, מה שכתוב על המולטימטר זה לא רלוונטי, אני צריך לשמוע צפצוף, אני רגע אנמיך את המוזיקה הזאת, אוקיי, ואז אני פשוט נוגע במגע, ואני נוגע באחד המגעים כאן, אוקיי? בכבילה, בחוטים. מה שאני אמור לשמוע זה צפצוף, אם אני לא שומע צפצוף אז יש שתי מצבים, או שאני לא נמצא באזור הנכון כאן, כי זה מאוד מאתגר לשים את זה בפרובים בתוך ה-USB, אפשרות שנייה, זה שאני לא נוגע במקום הנכון, או שפשוט הקבל קטוע, אוקיי? באיזשהו מסלול בקבל. אז אני אנסה לגעת ואני אמור לשמוע צפצוף, נגיד שזה, בוא נראה, אוקיי. אוקיי, אז רגע, אוקיי, אז יש לי כאן, תכף נראה לכם, אין הרבה כאלה, יש כל מיני דגמים של עכברים, אוקיי, אז ככה, בעכבר יש לי כבל אחד שמחובר למתכת, המתכת אני מתכוון לשילד, לזה, אוקיי? זה ה-GND, וזה מחובר גם כן, לא למתכת, יותר נכון לפה, אוקיי? צד ימין, המגע היעני. יכול להיות שמחוברים שם ביחד, לא יודע. מה שאני יודע, שאמור להיות לי צליל, צפצוף, אם אני נוגע במתכת, ואני נוגע בכבל השחור השמן, העבה, אני אמור לשמוע צפצוף. זה כרגע לא מעניין אותי, אוקיי? זאת אומרת שיש רציפות, שומעים את הצליל, את הצפצוף, יש רציפות, יש מגע בין X ל-Y. זה הכל.
אז אני בודק ככה את כל ה... הנה, אפשר לשמוע גם שיש מגעים. אפשר לשמוע שיש מגעים. אז אני לוקח את האזור השני, את הפס השני, נוגע, שומע צפצוף, ברוך השם. השלישי. רגע. 2, 3, 4, 5. שחור, 2, שלישי זה פה. שלישי זה כאן. ולפעמים אנחנו לא שומעים. אז צריך לדייק קצת. מרבית המקרים שזה בסדר. או במקרים שזה בסדר. פשוט לפעמים זה נורא קשה להגיע לאזור הזה. נורא מאתגר. טוב. נפסח רגע לקו לאדום. נלך לשני, ללבן. יש דרך פשוטה יותר לעשות את זה, כן? לחבר לו USB שהוא מפורק, אוקיי? מפורק זה אומר שפירקתי אותו לגורמים, ומקום להלחים אותו לתוך פד, אני פשוט מכניס אותו פה, נקבה. לחשוב, יש לי כאן, אבל קצת יותר מסובך להתחיל להביא את זה. ולכן גם אם חושבים שיש באמת קטיעה של ה-USB, זה לא בהכרח נכון. תכף אני אנסה לראות אם יש קבל USB, שאני יכול לבדוק איתו. מדהים, בואו נעשה משהו אחר. נבדוק את זה בצורה אחרת, באמצעות Klein Tool. כל זה Klein Tool. זה מוצר, יש הרבה מוצרים, כן? זה לא, זה אחד מיני רבים. פשוט עלה נורא יקר, אבל הוא ממש שווה את זה. שנייה. ואיתו אנחנו בודקים זרם, אמפר, התנגדות, וכהנה וכהנה. שנייה. ומה שאני אעשה, זה דבר מאוד פשוט. אני אחבר את זה, את זה. יותר נכון, את זה, את ה-USB, לתוך המחשב, כן? תכף אנחנו נראה את זה. ואני אבדוק מה כתוב לי כאן. אוקיי? אז, שנייה. נשים את הגומיות רגע בצד. מספריים גם כאן. נשים את זה פה. זה כאן. עשיתי סרטון גם כן על איזשהו מודד נוסף, טסטר נוסף, יש לי פה הרבה, יש לי פה כמה למען האמת של טסטרים שבודקים, עשיתי לבדוק מה יותר טוב, מי נגד מה, זה אחלה מוצר, גם יפה, טוב, בואו נראה, רגע, אופה. יש קצת שמש, אז אני אסגור שנייה את החלון. יופי, הנה עכבר. דרך נוספת כמובן למדוד את זה שזה בלייב, אפשר לראות שאני מחבר את ה-USB, כן? את USB יש כמה מדידות, אפשר לחבר את זה ל-USB של המחשב, ואפשר לחבר את ה-Type-C גם כן. כמובן נפרד, במידה ורוצים לבדוק Type-C את זה, אוקיי? כמו סמארטפונים וכדומה. אז אני מחבר את ה-USB, ורואה שיש לי על הצג
5 וולט, 0 אמפר, כי לא מחובר שום דבר. בואו נחבר את העכבר, נראה איך הוא מתנהג. נראה בכלל אם הוא עובד, כן? זה חשוב. אבל לפני זה, רוצה לבדוק רגע עוד משהו, אז עם הזיקון כאן תקוע, בסדר, לא חשוב. רוצה לבדוק אם יש קורוזיה, בואו נראה, נעשה לזה פוג קצת עם השואב. על הרעש. טוב, עכשיו אני אחבר את העכברוש לתוך המוצר, טסטר, ואני רוצה לראות מה קורה. בואו נזיז את העכבר, נראה אם הוא עובד בכלל. אני רואה קודם כל שנדלקת לי הנורה, אוקיי, הלד. אוקיי, כן, בעכברים בדרך כלל זה לא אומר לי הרבה, אבל במוצרים כמו סמארטפונים, תכף נראה לכם, נראה שהעכבר עובד כאן, אפשר לראות, העכבר עובד, בואו נראה שהקליק הימני עובד גם כן, עובד, יפה, קליק השמאלי, בואו נסגור ונפתח, כן, עובד גם כן, יופי, עכבר עובד, פיקס, אפשר לסגור אותו, מצוין. בואו נראה לכם רגע שנייה על הסמארטפון, איך זה עובד, נוציא שנייה את ה... אני יודע שברוך השם זה בסדר, בסמארטפון אני בודק, רואים את ה-Type-C, אני מחבר אותו לכאן, בדרך כלל בעכברים זה לא תמיד נותן תוצאה, כן? מאוד, הצריכה שלהם גם נורא נמוכה, זה יכול להיות שיש להם איזושהי, לא תמיד נותן את הזיהוי, בואו נצא רגע שנייה מהוואטסאפ, ונחבר את ה-Type-C לתוך המחשב. אוקיי, מה אנחנו רואים פה? 5 וולט, 0.48 אמפר. S, הנקודה 4 התנגדות, אמור להיות פה יותר אמפר, אם כן זה קבל מהיר, אבל בדרך כלל אמור להיות פה 1 ומשהו אמפר, שזה מהיר יותר, טעינה מהירה יותר, אין לי בהישג יד קבל אחר, בדרך כלל אם זה מהיר יותר, אז הטעינה גם כן מהירה יותר של הסמארטפון או של כל מוצר אחר, פה זה הוולט שלנו, זה בגדול. עוד הרבה מצבים שם, אבל לא הכי שמישים לי, אותי מעניין רק התנגדות, וולט ואמפר, בדרך כלל משהו מעניין אותי, עוד שהמוצר עובד, טעינה מאוד איטית לסמארטפון. וכרגע אני אסיים ואחבר את העכבר מחדש, נסגור אותו כמו שצריך, נעביר לו איזה אוה, יש לו מלא ג'יפה, בואו ננקה אותו.
לניקיון של המוצרים האלו אפשר להשתמש בכל מיני דברים, כל מיני מוצרים, אפשר להשתמש באלכוהול 100%, 100% אני חוזר, לא פחות, אלכוהול 100%, אפשר להשתמש בספירט, כמובן שאנחנו לא שופכים את הנוזל לתוך המוצר, כן? כמו שמסכים של טלפונים לא מנקים שהשפריץ, כן? שהספרי נוגע במסך, אלא שמים את זה על איזושהי מקליט, ואת זה, הספירט, זה גם דרך לנקות כל מיני לכלוך קשה, אוקיי? ואם אני משתמש בספירט, אני נזהר לא לשפשף יותר מדי את הפלסטיקה, כי הוא פשוט יוריד לכם את הצבע. אוקיי, הוא יוריד את הצבע. באחריות אני אומר לכם, הוא יוריד את הצבע של הפלסטיקה, כי הספירט זה חומר נורא חזק. אז צריך להיזהר מזה. אני זוכר את הימים הראשונים שבהם השתמשתי בספירט, כן? אז בטעות הורדתי את כל הצבע. בגלל זה אני אומר לכם, תמיד מטעויות לומדים, אין מה לעשות, אין דרך אחרת ללמוד חוץ מלטעות, אלא אם כן אתם מכירים את תורת החומרים, זה כבר משהו אחר. תכף ניכנס, נראה מה שעכשיו 5.40. לא יודע אם אני אספיק לתקן עוד מוצר, נראה. תקן, לבדוק אותו, האמת שזה לא תיקנתי. בדקתי, אני קצת מנקה אותו. אין פה הרבה מה לתקן. בעכבר השני יש מה לתקן, זה שהראיתי. צריך להלחים לפדים שלו USB, פשוט ה-USB הקודם הוא לא יתאים. טוב, נראה לי מספיק, הוא לא הולך למופע דוגמנות. נתן לו איזה קשקשת פה. יופי. בוא נתקתק את זה, נסיים עם זה. יאללה. נגב את זה, לא יהיה לי פה בעיות. רואים איפה הבעיה? שיש לעכבר דרך להיכנס. הוא לא יכול להיכנס ככה, הוא צריך להיכנס כמו טייס, כמו על המגש. תכף נראה.
לתקן את זה. צריך להיכנס. רואים כאן? פה? ממש קשה לראות. נפתח קצת החלון. הנה. אז יש לו כניסה. אופה. סגור. הרבה פעמים הייתי מחבר עכברים או מוצרים ולא הייתי שם לב, אז הייתי לוחץ, לוחץ, ואז מה שקורה זה שובר את הפלסטיקה. ועכשיו להחליף פלסטיקה לכל מיני מוצרים זה בעייתי לגמרי. עכשיו אם יש לכם מחשב נייד, מספיק שהוא קיבל חוותה, נפל. לתקן לו את הפלסטיקה זה מלא כסף. שלא נדבר על העבודה, כן? פה על השידור, מישהו שהיה לו גם כן בעיה בטלוויזיה, אם אני, לא זוכ... אם אני זוכר נכון, ואחר זה היה בעיה שם בבורד. אז כן, של משהו, שזה דווקא יותר משהו רציני. טוב, זה מוכן לשימוש. רבע לשש. מוכן למחירה. 29 לחמישי, 22. מה יש לנו פה? וואה, יש לנו אוזניות. יש לנו אוזניות. אוזניות. בואו נראה מה קורה שם. בדרך כלל האוזניות יש את הספוגית הזאת, אוקיי? רגע. לא בטוח שאני אצליח, לא מאמין שאני אצליח לעשות את התיקון עכשיו. אני רוצה לראות מה קורה פה. יש לי אוזניות הספוגית הזאת. אני פשוט מסיר את את הספוגית, אוקיי? כמו ריפוד כזה, לאוזן. פשוט מושך אותם, ככה. אוקיי. בואו נוציא את השנייה. הרבה פעמים, מה שקורה, שהבננה הזאת תמיד, תמיד נדפקת. בגלל זה רוב הציבור עבר ל-Wi-Fi, לאוזניות אלחוטיות, בלוטוס. תמיד יש עם זה בעיות. לא יודע אם יש לי מחבר מתאים. בוא נראה. בוא נראה. לא סגור על זה שזה יתאים.
אני עייף. לא. טוב, בואו נבדוק את זה רגע. שומעים או לא שומעים מה קורה בפנים? קצת עקום. חיבור קצת עקום. בואו נראה. לא, תקין. תקין. טוב, תקין, טוב מאוד. הרווחתי. נחזיר את זה. מסוגיות. צריך מאוד להיזהר שמחזירים אותם בחזרה, וגם שמוציאים אותם, נורא עדינות, יכולות בשניות להיקרה אם אתם מותחים את זה חזק. קצת מוזיקה, שלא משעמם. טוב. זה תקין, זה מוכן לשימוש. איפה הדף? אני כל יום פה בשעה 4, מ-4 עד 6, בדרך כלל, יכול להיות שיהיה קצת עיכובים, אבל בדרך כלל מ-4 עד 6. ימי שישי, אני בשעה 9 עושה לייב, איך אני מאחורי הקלעים של קורס טכני מחשבים מוקלט שאני עושה. ולאחר מכן באותו יום שישי בשעה 4, אלקטרוניקה, הלחמות, משהו מגניב, וביום שישי הזה בעזרת השם בלי נדר אני עושה איזושהי הרצאה, איך למצוא עבודה בתחום טכנולוגיות מחשבים, אבל לא רק, אוקיי? אני אגלה לכם מלא טיפים, אוקיי? מציאת עבודה, הולך להיות מגניב. יש הרבה דרכים שהיום יש שיטה מקובלת, פעם יותר נכון, הייתה שיטה מקובלת למציאת תעסוקה. היום זה כבר לא עובד בדיוק מה שצריך, אוקיי? זה קצת שונה, די דומה, אבל קצת שונה. יש כל מיני ניואנסים שצריך לעשות אותם. בעזרת השם, ביום שישי בשעה 5 עד 6, יש לי שתי שידורים חיים, יום שישי, יש יותר משתי שידורים, ביום שישי בשעה 9 עד 10, ובשעה 4 עד 5, אותו יום שישי, אלקטרוניקה בכיף עם ברק, ומ-5 עד שעה 6, יש לי הרצאה, שאני עושה שידור חי, לייב, בנושא של מציאת עבודה בתחום טכנאות מחשבים, אבל לא רק, אוקיי? לא רק, כי אפשר לקחת את זה להרבה מקומות,
איך למצוא עבודה. הרבה אנשים מתקשים במציאת העסוקה, עבודה, איך לעשות את זה בצורה נכונה, מה המעסיק מחפש, איך אפשר לקדם את עצמך, איך אומרים, לדחוף את התואר אבל בצורה אינטליגנטית, לדחוף את עצמכם. אפשר לעשות את זה? מי שיהיה בלייב, הולך להרוויח בגדול. יהיה שידור חוזר, אלון, מה שלומך קודם כל אלון? הרבה זמן לא ראיתי אותך בלייבים. שידור חוזר למה? לשידור הזה? או ליום שישי הזה? זה מוכן. שם. שידור חוזר לשידור הזה יהיה, כן, אתה תוכל לצפות בו, אתה הרי מנוי ביוטיוב, אתה תוכל לצפות בו. אני פשוט לוקח לי קצת זמן להעלות את כל הלייבים האלה, אני צריך לעשות שם קצת עריכה, ואני מלא אותם. כמובן שזה יהיה רק אך ורק למנויים, שידורים חוזרים, זה אך ורק למנויים בערוץ למועדון שם, ביוטיוב, וכן, תוכל לצפות בו, גם בשידור החוזר של מציאת תעסוקה, מציאת עבודה, אבל חשוב לי להסביר שזה מציאת עבודה כסחירים בתחום טכנאות מחשבים, ולא כעצמאים, כפרילנסרים. זה יהיה, על זה אני אדבר גם כן בקורס של טכנאי מחשבים מוקלט שאני עושה ביוטיוב, ועל הנושא הזה של גם מציאת עבודה. בהתחלה אני באמת מדבר שם על הכרת הווינדוז, זה שלב אחר שלב, ובאמת בהמשך יהיה גם מציאת עבודה, גם כפרילנסרים, גם כסחירים. כרגע בשידור החי הזה אני עושה מציאת עבודה כסחירים, ממוקד לתחום טכנאות מחשבים, אבל לא רק. איך לקדם את עצמכם, איך לקדם את עצמך בנושא התעסוקה, איך לבלוט מעל כולם. יש טכניקות, יש שיטה, זה מאוד מעניין, מאוד מעניין, שווה להגיע. וגם תוך כדי אפשר לשאול שאלות, כן? בלייב זה הרבה יותר מגניב, כי אפשר לשאול שאלות, קבל תשובות. אם אני לא יודע את התשובה, יכול גם להיות גם כן, כן? צריך כל בן אדם. אז אני מברר וחוזר. כן? מברר וחוזר לכם. הרבה דברים אני לא יודע, אבל אני יודע איך לחפש את המידע. הרבה אנשים אומרים לי, ברק, אתה יודע הכל. אני לא יודע הכל, אני לא יודע הכל. אני יודע איך לחפש את המידע הזה. לחפש מאגרי מידע בכל מיני דרכים ושיטות וטכניקות. שידורים חוזרים, כן, אני אפרסם אותם בערוץ היוטיוב, פשוט לוקח לי קצת זמן. מצוין, מצוין. אבל יש כאלה שכבר שהם כן רוצים לדעת איך לחפש עבודה, ועוד. יפה, אלון, אתה עובד כשכיר או כפרילנסר? אם אתה רוצה לשתף כמובן. ציפיתי היום לתקן גם את הראוטרים האלה, אבל לא הספקתי. אמרתי, יש לי עוד קורס עכשיו שאני צריך להיות בו, לא להעביר, אלא להיות בו.
בדרך כלל כל יום, כל יום, מיום ראשון עד יום חמישי, אני עושה לייבים בשעה 4 עד 6, זה קבוע. יכול להיות שימים שאני לא עושה, אבל בקבוע שלי זה אני עושה. אפשר להצטרף. מה אני עושה בלייבים? מפרק מוצרים, מתקן, הכל מהכל. זה לא רק ורק טכנאות, כן, של מחשבים ספציפית, זה הכל. בהמשך, אני אעשה גם כן, בהמשך, אני מדבר על, בעזרת השם, סוף שנה או טיפה יותר, שאני אסיים את ה... אני מקווה שאני אסיים לפני זה, את הקורס טכנאי מחשבים, כמה שיותר מהר, ואז אני עובר לקורס נוסף שנקרא שיווק באינטרנט, שיווק באינטרנט לעסקים, שזה ממוקד לעסקים, לאנשים שרוצים לעבוד בתחום גם כן כפרילנסרים. אני אשתיק את המוזיקה. מי שרוצה לעבוד כפרילנסר בתחום טכנאות מחשבים, אבל לא רק, עוד פעם לא רק. אתם יודעים, החיים הם דינמיים, אנחנו לומדים כל הזמן דברים חדשים. ומי שרוצה לדעת איך הם מקדמים אתר, בונים אתר, עושים איזשהו משהו יפה ככה עם עריכת וידאו, וכל הקונספט הזה. אני אלמד את זה, בדרך כלל מפרקים את זה, לוקחים כל דבר לקורס, יש קורס טיק טוק, יש קורס אינסטגרם, יש קורס יוטיוב, יש קורס, יש מלא קורסים שאפשר לקחת, אני הולך ללמד את הדברים ההכרחיים, איך לעשות זה מא' עד ת', איך לקדם את עצמכם במנוע החיפוש, אבל לא רק איך לעשות זה באמת נכון, כן? איך לעשות את זה באמת נכון, יש לכם חלום, אתם רוצים להוציא איזשהו מוצר, יש לכם ידע, תחביב, לא משנה מה יש, כן? אתם יכולים ללכת על זה, וזהו, אופן כללי. צריך להיות מעניין אבל, תחומים מאוד מעניינים, לפי דעתי, שיכולים לעזור, לעזור הרבה. גם כן, אם לא מתכוונים להיות עצמאים בקטע של... של טכנאי, או משהו כזה, זה גם טוב, כי בדיוק היה לי את השיחה הזאת עם בן אדם, בצ'אט, והוא אמר שנורא קשה להסתכר רק מעבודה כסחירים, וזה נורא נכון, קשה מאוד להסתכר מעבודה כסחירים, כי זה לא מספיק, זה אף פעם לא מספיק, ואפשר לעשות, יצר איזושהי הכנסה פסיבית, אפילו מתחביב, אוקיי? זה יכול להיות בישול, זה יכול להיות נגרות, זה יכול להיות דברי אומנות, זה יכול להיות באמת you name it, זה יכול להיות הכל. והיתרון פה זה שיש הכנסה פסיבית, כן? יש שם בבית קפה, עובדים בעבודה שלכם, ויש איזשהו משהו שהוא עוזר לכם, להסתכר קצת יותר טוב. הרבה אנשים אומרים, מה, פירמידות וכאלה. אז תלוי למי הולכים. להגיד שזה קל, זה ממש לא קל, לבצע את המשימות האלו, לעשות את זה. זה תהליך, תהליך מורכב, שצריך לדעת איך לעשות אותו, בצורה נכונה. אז זה לא פשוט, כן? הרבה אנשים אומרים, נשמע, זה כמו האלה של פונזי, שמונזי, כל הדברים האלה. תלוי למה אתם הולכים, לאן אתם הולכים, בדרך כלל לעשות את הדברים האלה בצורה נכונה, יש דרך לבנות למשל איזשהו מוצר דיגיטלי, איזשהו משהו שהוא מייצר איזושהי הכנסה, יש דרך לעשות את זה, זה לא היום בבוקר נעשה את זה, נשב בחוף הים וננוח, מדובר גם כן באיזושהי עבודה נוספת, ואם אתם אוהבים את זה ואיזשהו תחביב, לכו על זה. לכו על זה. סך הכל אנחנו גם באים לא רק לעבודה, גם לא עובדים, לא חיים רק בשביל עבודה, אלא גם עושים דברים גם מעבר לזה. בטוח שלכל אחד מהאנשים שצופים כאן יש לו חלום, אין סיבה להשאיר את החלום בצד, אפשר להגשים אותו, זה לא צריך לעלות
כמעט הרבה כסף, אוקיי? חוץ מהרצון, ככה אני מאמין. הרבה אנשים אומרים, מה, אני אבנה אתר, אני אבנה מערכת, ויהיה לי עכשיו הרבה, יהיה לי אתר, ואני אשקיע 20,000 שקלים. לא, לא צריך להשתגע. אפשר לעשות את הדברים במינימום של כסף, אוקיי? ממש מינימום. לא תאמינו כמה אפשר להוציא מלעשות את הדברים בעצמכם. זה נורא זול, נורא זול. זה לא משהו ש... משהו שאי אפשר לעמוד בו. ולדברים כאלה לוקחים, הרבה אנשים, אני מכיר הרבה אנשים, כמו גורים וכאלה, הם לוקחים משהו כמו 30-40 אלף לדבר הזה. אבל רחוק מזה, אני אומר, רחוק מזה, זה הרבה, הרבה, הרבה פחות. סדר גודל של 1,000-2,000 שקל, אפשר כבר לסגור את הדבר הזה, אבל זה לא אמור לעלות כל כך הרבה. אבל צריך לדעת איך לעשות את זה נכון. זה מה שחשוב לדעת. ואם לא הולך פעם אחת, מנסים עוד פעם, לא הולך פעם שנייה, עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. עד שזה מצליח, עד שדברים מצליחים. ואסור להתייש, אסור. אסור להתייש. כי תמיד שבונים איזשהו מוצר, או עושים איזושהי יוזמה, לא תמיד דברים זזים, בוא נגיד ככה, תמיד דברים קצת צולים, מדדים, לא תמיד זה יושב על הניואנס הנכון, והרבה פעמים אנחנו מתייאשים באמצע, וזה גרוע מאוד, ולא צריך להתייאש, אנחנו עושים דברים, והמטרה היא באמת להגשים חלומות, על אחד יש לו חלום, וגם על הדרך להתפרנס, היה ביקור איזה מישהי שאמרה שהיא רוצה, היא הופעה עוגות, והיא רוצה לפתוח איזשהו בלוג או דבר דומה, ומה היא רוצה קצת להתפרנס גם כניזה, והיא מאוד אוהבת את זה. לכי על זה. לכי על זה. צריך לעשות את זה בצורה נכונה, אבל למה לא? אם יש לה חלום, לעשות. לא לשבת. לעשות, פשוט. זה נורא קל שיודעים איך לעשות את זה, אבל אם יש כבר את הידע, לכל אחד יש ידע, כן? אלוהים נתן לכל אחד המתנה שלו, אני מאמין, כל אחד בא עם המתנה שלו, ופשוט לעשות את זה, לא לפחד וליזום. זה היו חברים, תודה רבה שצפיתם, אני בעזרת השם מחר, באותה שעה 4 עד 6 אני פה, מי שרוצה מוזמן, אדם, תודה רבה שהשתתפת, וצפית, גם כן אמג'ד, וג'ון, ויוזר 718. נתראה בעזרת השם, בלייבים הבאים מחר. אז ביי ביי.